שהיא רק לצורך התחלת הבנייה של המטוס. שימו לב, זהו, כבר קיבלנו כמעט את הצורה הבסיסית שאתם רואים פה. יש לנו כבר כמה חלקים, מי שם לב? שלושה. הכנף הגדולה, הזנב של המנוע וגוף המטוס. מה שנשאר לנו כרגע זה לעשות את החלק הקדמי שלו. אתם רואים אותו? יש לו צורה של משולש, נכון? הכנפיים הם הבסיס, תסתכלו, אלה הכנפיים. ואז אנחנו ניקח חלק שהוא נקרא משולש פה, נשים אותו פה. הנה, יש לנו משולש. ואת המשולש אנחנו נגזור ונכניס פה, תסתכלו, אנחנו ניתן פה שתי גזירות קטנות במרכז. ויש לנו כבר את הצורה של המטוס, תסתכלו. תכף אנחנו נעביר את זה ביניכם. הכנפיים הם החלק שאתם רואים פה, תסתכלו, זה הכנף של המטוס. שימו לב שבשיטה שאנחנו בונים פה, מילוש, מה שלא מסתדר תמיד אפשר להשלים עם הנייר דבק. תעבירו ביניכם, תסתכלו עוד פעם מה יצא לנו מזה. יופי. ונעבור לשלב של הגב של המטוס אחרי זה. תסתכלו, תעבירו בינתיים גם את המטוס הזה עוד פעם שתראו איך שזה נראה. תסתכלו ותעבירו מאחד לשני. תמרי. שאלתם על הכנפיים, יש כנפיים שנמצאות גדולות.